בוקר טוב, היום יום שני, ט' בתמוז, התשע"ז, 3 ביולי 2017. אני פותח את ישיבתה השבועית של הממשלה, ישיבה מספר 103. אני מתכבד להעביר את רשות הדיבור לראש הממשלה. בבקשה. בוקר טוב. ישראל היא דמוקרטיה, הדמוקרטיה האמיתית, היחידה במזרח התיכון. וכזו יש לנו קשרים מיוחדים עם העולם הדמוקרטי. בסוף השבוע פגשתי רבים ממנהיגי הדמוקרטיות של אירופה, של האיחוד האירופי, בכנס מאוד מרגש שנפרדנו מידיד ישראל, קנצלר הלמוט קול. והיחס לישראל היה חם מאוד, ידידותי מאוד, וגם כלל בתוכו דברים שהם חשובים לביטחוננו ולכלכלתנו. מעבר לכך, אנחנו חוגגים היום את יום חגה של הדמוקרטיה החזקה בעולם, ידידתנו הגדולה ארצות הברית, שהברית איתה הולכת ומתחזקת. אני בטוח שנראה רבים מכם בחגיגות 4 ביולי היום בבית השגריר בהרצליה. מחר יגיע לישראל נרנדרה מודי ידידי, ראש ממשלת הודו, הדמוקרטיה הגדולה ביותר בעולם. וזהו ביקור היסטורי וראשון של ראש ממשלה של הודו בישראל אחרי 70 שנה. וזה ביטוי לכך שהיחסים בינינו לבין הודו הולכים ומתהדקים בשנים האחרונות. זה פרי מדיניות יזומה שלי ושלו. שוחחנו על כך לפני כמה שנים במפגשנו הראשון באום בניו יורק ואחר כך בדבוס. ואנחנו משתפים כמובן את כל חלקי הממשלה והממשלות שלנו והעם שלנו, העמים שלנו, במאמץ הזה לטוות ידידות איתנה בינינו. הביקור הזה יעמיק את שיתוף הפעולה במגוון רחב של תחומים, ביטחון, חקלאות, מים, אנרגיה, בעצם בכל תחום ותחום שישראל, כמעט בכל תחום שישראל עוסקת. אני אלווה את ראש הממשלה באירועים רבים במהלך ביקורו, כפי שראוי לכבד את מנהיג הדמוקרטיה הגדולה בעולם. תודה רבה.